ברוכים הבאים לקורס איך להפוך לאומן חושים. שיעור ראשון. כדי להפוך לאומן חושים, אנחנו צריכים דבר ראשון לדעת מה זה אומן חושים. אומן חושים זה מורכב משני מילים, אומן וחושים. מה זה אומן? אומן זה יוצר, זה בן אדם שעושה אומנות. למשל ציור, זה צורה של אומנות. חושים, מה זה חושים? חושים זה הדרך שלנו לספוג נתונים. מה זה חושים בעצם? יש איזה חושים? יש חוש ראייה, שאנחנו רואים דברים עם העיניים. יש חוש שמיעה, ששומעים דברים. אנחנו סופגים נתונים מהיקום. יש חוש מישוש, יש חוש טעם, יש חוש ריח, ויש חוש שישי. כדי להיות אומן חושים, אנחנו עכשיו נעסוק באומנות של חושים. הנה, יש לי פה דוגמה. אין לי דוגמה, יש לי דף ועט, אני אעשה כך. נגיד, אנחנו עכשיו רוצים לצייר אומנות. אומנות הציור, אנחנו מציירים, הנה, ציירנו. מה ציירנו? עין, חוש ראייה, הנה, ציירנו חוש ראייה. עכשיו נצייר אוזן, חוש שמיעה, הנה, נצייר אף, חוש ריח. עכשיו נצייר יד, חוש המישוש, ועכשיו נצייר את החוש השישי. רגע, כמה חושים היה? 1, 2, 3, 4. ראייה, שמיעה, ריח, חוש הטעם. אופ, לשון. הנה, חוש הטעם והחוש השישי, הנה. זה אומנות שעשיתי עכשיו, אני אומן חושים. הנה, איזה כיף, אני אומן חושים. איזה כיף לי, אומן חושים.